לכן אפילו חטא קל שאנחנו לא מבינים כלל שהוא חטא, כמו שמצינו באברהם אבינו. מה עשה אברהם אבינו? אמר ארבע מילים, עלו לו 400 שנה. במה ידע כי ירא שמיים? מישהו יכול להבין שיש פה חטא? שואל שאלה, במה יזכו בניי? איך אני בטוח שהם לא יעשו איזה משהו שאנחנו נפסיד אחר כך את ההבטחה? מה הוא אמר? במה ידע? אמר לו, ידע, תדע. אתה שואל במה ידע? ידע, תדע. בכפולות הביא לו. על כל אות 100 שנה עונש? יא בביי. אז מה יש בעולם האמת? על כל מילה שלו במקום? על מה שאמר, מה בצע כי נהרגנו, זכה למלוכה. והיום למדנו שרבי מאיר אומר, בוצע, ברך נעץ השם, כל מי שמברך את יהודה, שהציל את יוסף מן הבור, הרי זה מנעץ השם. למה? הוא אמר, לכו ונמכרנו לישמעאלים. היית יכול להגיד, לכו ונחזירנו לאבים. חסכת את המילה הזאת במקום זאת, מי שיברך אותך ראוי לנעצה. במילה של מה בצע, שורה לפני, מגיע לו מלכות. ויקראו כולם יהודים על שמו. בכל המעלות, עולם הזה ועולם הבא. אבל עוד מילה אחר כך שאתה לא אמרת כהוגן, פה אתה כבר ראוי לנעצה. יש הדה. מה ככה? כל משפט יפתחו לנו אותו ויהיה, יא בביי, יא בביי. שכל מילים שלא ישקלו לך שיניים. אשמרה לפי מחסום. אלם תדברון. מה יעשה אדם אומנותו? אלם. עדיף לא לדבר. מרבה דברים מביא חטא. מוות וחיים יד הלשון. אל תתן את פיך לחתי את בשריך. יא בביי. כל מילה ומילה בונה או הורסת. מעלה או מורידה. מוות וחיים ביד הלשון. באותה לשון. משפט אחד חיים, משפט אחד מוות. וכן הלאה. נו. נו. אתם מבינים עד איפה עומק הדין? לכו ונמכרנו, לכו ונחזירנו. כמה אותיות. ונה ונה. ונמכרנו או ונחזירנו. כמה כתוב, כמה אותיות שלא להוציא מפיו דבר מגונה. ומן הבהמה אשר איננה טהורה. כמה כתוב. התורה שוקלת אותיות. יש כללים בדיבור, מה לעשות? הרמב״ם אומר, יש 5 סוגי דיבור. תראו בפירוש למשנה. איתה בגמרה. איתה בגמרה. איתה בגמרה. אז אברהם אבינו אמר במה ידע, כיוון שהוא נכשל בזה, במה שאנחנו לא מבינים, יש הסברים, כן, אבל זה נקרא שאנחנו לא מבינים, זה נחשב אצל הקדוש ברוך הוא חטא, שהנשמה כבר לא יכולה לחזור בטהרה. אז חייבים לעשות העונש פה בעולם הזה, כדי לצאת מפה נקי. איתה בגמרה, אדם לעמל יולד. אתה אומר לעמל תורה או אינו אלא לעמל מלאכה? כשהוא אומר כל עמל האדם לפי הוא, הרי זה אומר לעמל תורה. כל עמל אדם לפי הוא זה עמל תורה. והדמרים תמוהים, וכי ייתכן שכל מה שיתחייב האדם בעולמו זה רק לעסוק במלאכה, ולא לעסוק בדברי תורה, על זה בא להודיע הפסוק. אלא אולי ייתכן לומר שזה גופה.
מגלה לנו הכתוב, שהדרך להשיב את הנשמה בטהרה, חייבת להיות בדרך העמל בתורה ובמצוות, שכל עמל אדם לפיהו. כל מה שיעמול אדם בעולם הזה להחזיר את נפשו בטהרה לפני אביו שבשמיים, זה יהיה בעמלה של התורה ובמצוותיה. רק ככה יוכל האדם להחזיר את הנשמה שלו לאביו שבשמיים בטהרה. אז זאת העבודה. אז צריכים לעבוד רבו ישראל ולדעת שמילים קובעות גורלות. מילה פה, מילה שם, הודאה, הכחשה, אמת, אי אמת, פי וליבו שווין. נקודות צריך לעבוד עליהם. אם עובדים עליהם, זוכים למלכות.